של חמישה רצים הגיעו במסות מילה. בוקר טוב, לצערנו רב, שם אסון גדול, בבית החולים רמב"ם הגיעו עד עכשיו שלושה מסוקים, בתוכם חמישה פצועים, שני אנשים מבוגרים ושלושה נערים וילדים. ארבעה מהם מוגדרים במצב קשה, ואנחנו עדיין עוסקים בהערכה שלהם, ופצוע אחד הנערים, בינוני. בית החולים ערוך לגמרי מבחינת כל המערכות שלו לקלוט את כל הפצועים ולתת את המענה לכל הצרכים של הפצועים שיעברו מבית חולים זיו ומהשטח. המנחת פתוח, צוותי בית החולים נמצאים בבית החולים, ואנחנו ממתינים להתפתחויות בהמשך. איזה פגיעות יש לפצועים נוספים? אנחנו כרגע צפויים לקבל פצועים נוספים, אנחנו לא יודעים מספר, מחכים לקבל עדכונים, יש כנראה עוד שני מסוקים בדרך, ככה שאלה הדברים. אנחנו רואים פציעות ראש, פציעות מעיכה, אבל זה שלב ראשוני, צריכים לגמור שנגמור את כל הבירור. תודה לדוקטור מיכאל אלברטל, מנהל בית החולים.